וואב אנגלית עם עוד שלשה, הכדור הזה בחוץ, הפועל פותחת, טוב עכשיו עם עוד מתפרצת, ינקמן עם זריקה, וגול. ג'ייקובן בראון לשלשה. אתה אומר בלב, לא אמרת את זה, קח את הכדור לסל. עכשיו על אורנס, הוצאת כדור לידיים של ג'ייקובן בראון, שעכשיו מתקן את העיבוד הקודם שלו. הנה שוואלה מנסה למצוא את פאטון, עוד עיבוד כדור של אילת. 3 מול 2 עכשיו במתפרצת, ברטימור לוקח את זה לבד, מחטיא. יאנג מנסה להשיג את הריבאונד, מגיע טוקוטו, אבל אתה מסדר את ההתקפה של האורחים, אז מה, צריך לסדר גם את ההגנה, צריך לארגן את משחק המעבר, לא לקחת שלשות במעבר, אולי צריך להפתיע בליגה הלאומית, הוביל את הפועל רמת גן, כן, היה שחקן מוביל. מצד שני מאוד אחת, ועכשיו הכחולים מתחילים לקפוץ כאן ולעשות הרבה רעש. יאנג עכשיו לזריקה, עינת קלויר הוא מהלך נהדר. תשמע, זה משחק מפתח לראשון, לא יעזור כלום, יש להם הגרלה, סדר משחקים עד סוף הליגה קשה מאוד, יש להם מכבי בחוץ, חולון בבית, גלבוע בחוץ. בני זלמנסון לג'ייקובן בראון, ירים זריקה, זלמנסון, בני פנוי בפינה. עכשיו דני פרנקו דחף את ג'יי פי טוקוטו שילך למקום שהוא רוצה שיהיה בהתקפה, דחף פיזית, נכנס למגרש ודחף את טוקוטו. לא, דני נכנס למגרש? נכנס ודחף. הזו זה שיאנג שומר על באב צריך לנסות לקחת אותו לסל, לא לקלוע עליו מבחוץ. טוקוטו משאיר את הכדור שלו ליאנג, ניסיון ראשון להיכנס שם על לודוואק ביום חמישי מול אולימפיאקוס, פותח כאן בהפתעה. דומים להתקפה עכשיו טוקוטו, הנה הניסיון בנבחרת העתודה, אז גם הוא עם אליפות אירופה. כאן באולם הזה רגעים שאי אפשר לשכוח. תימור, לא הוא ולא אנחנו. קודשוב יורה כאמור, ג'ייקובן בראון עם שון דוסון, אנגלית מגיע אליו, 10 לישון ההתקפה האדום. הנה בראון נכנס פנימה עד הטבעת אני יכול לחיות עם -3, אבל אנחנו צריכים להיות הרבה יותר קרובים לשחקנים שלהם בהגנה, אל תיתנו להם יותר מדי מקום. כרגע אנחנו נותנים להם לעשות כל מה שהם רוצים. נקודה של מכבי תל אביב בפתיחת הרבע הראשון, כאן בדרבי חצי הגמר. וזלמנסון ניב עם 2 עבירות. אמרנו, הנה הכדור אצלו, לוקח זריקה מרחוק. שמנו את המספר הזה, 35% ומעלה בכל הניצחונות של באר שבע. אגב, 3 מה-5 ניצחונות היו בחוץ. גם בצד השני, בצד שני הרב עדכון זריז שלה. קודם כל יש לנו הרבה זמן אמר פרנקו לשחקנים ולצרטט מהלך לשלושה. תודה, ג'ייקובן בראון, אלה הדקות שלו, אם הפועל רוצה את המשחק, הוא צריך לקחת את זה עכשיו. ההתקפה עכשיו זהו בראון. רבע רביעי של גמר גביע זה סיפור אחר. לגמרי. ג'ייקובן בראון שולח את הכדור שלו לברטימור, מכניס אותו לאורנס. השריקה באה קצת באיחור, פה אין הרבה חוכמות, ואולי עם איזו הבנה שאם הכדור יצא ככה אז קרה משהו. לא ראית, אל תשרוק. הפועל תל אביב יכולה לעלות ליתרון ראשון הערב, 35-34 למכבי תל אביב. קולשוב, בראון, ברטימור, יאנג, חזרה לתימור, הולך טוב פנימה עכשיו, איזה כדור. ההתקפה עכשיו ג'ייקובן בראון, נשמע על ידי שון דוסון. טוקוטו, הנה הזריקה שלו. לתנועה קצת יותר מורכבת ממה שהוא אוהב לעשות. זלמנסון, פנימה, יופי. של מחצית. בוא נראה עם הכדור הזה של הפועל דרך קולצ'וב.
יאנג. אוקיי. לא זכרתי את הדקה שהוא יצא, כי יכול להיות שדרור כהן צריך רגע להרגיע אותו, להכניס אותו למשחק בצורה אחרת, באיזה פאסט ברק טוב, באיזה פוסט-אפ, באיזה בידור אותו. אתה יכול א' להחליף עם ג'וש אבנס, בטח שלא ללכת מתחת לחסימה. בבקשה, ראשונה של ליברטולומיאו הערב. טוקוטו. בדירה היפה הזו על ג'וש אורן. נקודות ראשונות למוריס ווטסון מהספסל. טיפולי הפיק אנד רול של הפועל תל אביב, איך אומרים בלשון המעטה, לוקים בחסר מה. כל שוב, שלושה מהירה. והולך החוצה. ראשון לציון פותחת באזורית, אזורית שדי עבדה במחצית הראשונה. בוא נראה מתי הם עוברים לי. הרצליה ממשיכה באזורית. בוא נראה איך הפועל תל אביב מייצרת מהלך שבקצה שלו זריקה ראש של יאנג או של תימור. סלם לוקח את פול מירב, מתחילים איתה. דני פרנקו מרגיע את השחקנים שאומר להם, חבר'ה, קחו את הזמן, אל תמהרו על הפרקט, אבל אתם חייבים לסגור לריב. סימפסון ניסה לבד. בראון. יש לו שניים עליו, מישהו חופשי זהו זלמנסון, והנה העבירה של פלטין. בראשון לציון מבטא. כאילו זלמנסון, גיל בני, זריקה. מתחילים להכיר אחד את השני, יודעים את היכולות אחד של השני. בראון מתחת הסל הכניס את הכדור. לזלמנסון. הוא מתחיל את הפיק אנד רול. לבני, הוא קופץ לו מהיד אבל נשאר אצלו. תימור. הוא פונה לעופר מנהיים ושואל מה בדיוק עשית? שמגיע לי לקבל כזו עבירה. גארט. ארבע שניות לסוף ה-24, הנה השלושה שלנו הוא מסתדר. אבנס. ז'יז'יט, רואה את הנתיב הזה. אתה מטפל באופן לוק הזה של זלמנסון, אם אתה מביא גארד מהוויק סייד, לקחת את הכדור הזה. ברקלי. לוינסון לשלוש. גם 10 יש לבר תימור, 10 יש להרננדז. יורד לו ההפרש ל5. גארט רוצה לקחת את בני, מוציא החוצה לסוארץ ושלוש. לא טוב. גרש עכשיו עידו שבת לצידו של נטע סגל. שבת מקבל יותר דקות מאז ליבה דיוטיס קיבל את... לעזוב אותי סרג'יו יול ורודי כמו להרקת אותי. 5 שניות יוצא בין השעונים, הכדור אצל טישמן. למרות לא, אנחנו נהנינו מספיסו. לשלוש! יקסים קצת, טריים. זה יעשה את החיים קלים. עבירה של ג'ייקובן בראון, כמה זמן עבר. הנה הזריקה של עומר רח. אבנס. ז'יז'יץ'. ניסיון של בני לחטוף את הכדור. ודקה מהשעון ירדה. שום דבר לא השתנה בתוצאה, זה כמובן משחק לטובת החבר'ה עם הכדור. לוינסון, תן לי, אני פנוי, מרים את זה לוינסון. מכניס את ג'יימס יאנג, וספרופולוס אחריו מכניס את קלויאר. 3:45 אחרונות למשחק. ווילבקין להתקפה עכשיו מול טוקוטו. מחליט לעשות את החדירה הזאת.